שלום לכולם, רציתי לספר לכם על חוויה שעברתי אתמול, לחלוק את זה איתכם. אולי תדעו לפעם הבאה מה, תדעו איך אתם להתמודד, אולי תתמודד יותר טוב, אז בואו תשמעו. הופעתי אתמול לכמה חבר'ה, זה משעשע. בכל מקרה זה מה שקרה, אני עם כל הזה, חפש לקלפים והכל, מביא להם לבחור קלף, מישהו בוחר קלף 9 עליהם במקרה הזה, לא חשוב, אבל בחר קלף, כן, תזכרו הפעם 9 עליהם. מחזיר את הקלף לחפיסה, כמו קסם. ועכשיו הכל מתחיל, אתה יודע, כמו כל קסם, אני מביא את החיתוב שלי, את הערבובים שלי. פתאום אין את זה שום מקום, לא, בקושי סיימת את הערבוב, בא איזה בחור, תופס לי את החפיסה, לא מביא לי זמן, לא, כאילו זה הפתיע אותי, לא הצלחתי להגיב. בא, מתחיל להרבב, פנימה, עושה לי פה סבתוכה שלמה בכל החבילה. עד שלקחתי את החפיסה, רק ליישר אותה לקח לי חצי שעה. ותשמעו, וואלה, הלך הכסף. אני מסתכל, אני רואה יש קלפים שהם פנים מעלה, יש קלפים שהם פנים מטה, יש קלפים שהם פנים מטה, קלפים שהם גב אל גב, וכן כאלה שהם פנים אל גב וכולי. ועכשיו מה אני הולך לעשות? כאילו, המעניק הזה דפק לי את הקסם, פשוטו כמשמעו. ובינינו, מה האפשרויות שלי? אני יכול להתחיל על הקלפים, להתחיל ליישר אותם אחד אחרי השני. אני יכול, תיאורטית. אבל בינינו, למה זה טוב? חוץ מזה גם, כי זה רק, לא רק שזה ייקח מלא זמן, גם אמרתי, אני קוסם, צריך לדעת קצת מהדברים האלה, בכל זאת בשביל מה אני קוסם. אז חשבתי לעצמי לרגע ואמרתי, יודע מה? קח את החבילה, מביא לו להחזיק את זה בידיים, ובידיים שלו, זה קרה. פתאום, כל החבילה, קלף קלף, חזרו להיות כולם, באותו הכיוון, כל הקלפים פרט לקלף אחד, התשע עלה שהוא בחר, או במקרה הזה עכשיו אתם בחרתם. חוץ ממנו כל שאר הקלפים חזרו להיות בדיוק באותו הכיוון. זה מה שקרה לי אתמול, וזה הדז'ה וו טריים שלי. מקווה שנהייתם ותהנו, יום טוב.